מה קורה? ערוץ גורשטיין פליי, וזה פרדי 3. פרדי 3, בלי העזרה שלך עברתי את הלילה מספר 2. עכשיו בוא נראה אם אני אצליח לעבור את לילה מספר 3. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. אני עוד לא הבנתי מה כל כך עושים פה, אבל צריך להסתכל במצלמות, זה מה שהבנתי, זה בטוח. קדימה, בוא נראה. עכשיו עוד פעם, הזן מוח הזה ידבר בטלפון ולא יודע, לא מבין מה הוא רוצה. הלו? איך תזדהם בקיצור? איך משחקים? אליך, צריך להסתכל במצלמות. לא ברור. לא ברור מה צריך ממש, הנה הוא, הנה הזבל הזה, היי. הנה אתה. נו ומה, הנה אני רואה אותו, מה עכשיו? מה אני אמור לעשות? נעלם, כלב. נעלם איפשהו. צריך להסתכל גם במעברים. שומע אותו הולך איפשהו. זה כאילו כבר מה יכול להפחיד אותך, כל הקטע שקופץ אליך משהו פה מהמסך וזהו, זה לא מפחיד כבר, לא מפחיד הדבר הזה. מסתכלים, פה מה זה העיניים האלה? אולי הקולות, אופה, אירו, מהר, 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 למפה, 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 למפה. שיש לך אירו, קופץ לך אירו, אתה צריך ישר, זה הבנתי, שאתה צריך ישר ללכת ולסדר את מה שקופץ לך, כל התקולות האלה. זה ברור, זה אין שום בעיה. יאללה, חוזרים למצלמות. כל הקטע פה זה המצלמות פשוט. לעבור מצלמה, מצלמה, אקזיט, אין כלום. אין כלום. אין כלום. פה נקרא, זה, פה אני אעשה את זה. אעשה את זה, אולי זה מושך אותו או משהו כזה. הנה הוא. הנה הוא עוד פעם. הנה הוא. זה שמנסה לתפוס אותי כל פעם. נו, מה אתה מסתכל? למה אתה מסתכל? עוד פעם, טעות, מהר, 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 מהר. באודיו, לסדר את האודיו, דחוף. מה שהיה, אחד בלילה רק, וואו. מ-2-3 ככה מתחיל כל הבלגן. עוד כפו, פה גם טעות. עכשיו מהר צריך לחזור למצלמות. מהר צריך לחזור למצלמות, למה החמור הזה כבר מסתובב ש... לא, איזה טעות, פספסתי. הטעות הזאת יכולה לעלות לי בחיים. הטעות הזאת יכולה לעלות לי בחיים ב-100%. ששש, הוא בא, אני שומע אותו. נו, תפסיק כבר. מהר למצלמות, מהר למצלמות, צריך להסתכל גם פה, באלה, בדברים האלה. פה אין כלום, פה אין כלום, פה אין כלום, פה אין כלום, פה אין כלום. את זה אני אסגור, את זה אני אסגור. לחזור לפה דחוף. יקרא לו. הנה הזבל הזה, הנה הוא. יכול להיות שהקול הזה פשוט מביא אותו לאזור הזה, אני לא יודע, למצלמה הזאת. הנה, עכשיו יקפוץ לו, זה לא מזה מפחיד. זה לא מפחיד כבר, פעם ראשונה זה מפחיד, פעם שנייה זה לא מפחיד, אתה רואה את הדמות הזאת, אתה יודע שיקפוץ משהו, מה? מה זה אמור להפחיד באמת? לך תזדהן, איפה המצלמות? פה אין כלום, פה אין כלום. פה אין כלום. אני קורא לו תמיד לפה, אני אקרא לו פשוט לפה, לא יודע, הצחוק הזה יכול להיות שמושך אותו. פה ראיתי מישהו? לא? הנה, מי זה עומד שם? לא יודע. קרא לפה. עוד אירו, עוד אירו, עוד אירו, עוד אירו. 3 בלילה, יאללה, 3 בלילה. זה כבר לא מפחיד, זה שקופץ אליך, אתה יודע שיש איזה משהו כזה, זה קופץ אליך. זה כבר לא מפחיד, באמת. אני כבר לא יודע מה יכול להפחיד אותך פה במשחק הזה. פעם ראשונה אולי כן, מפחיד הוא. הנה הוא, הנה אתה, אני רואה אותך. פעם ראשונה זה כן יכול להפחיד אותך, פעם שנייה זה כבר לא, נו באמת. אתה זה מצחיק, מצחיק כבר. כי אתה יודע למה לצפות, זה כל הקטע. הם צריכים איכשהו לעשות ככה שלא יודע, משהו אחר שיהיה. נבין, משהו אחר. Hello. פה, תבוא לפה. מסתכלים במצלמות, תסתכל בזה גם, פה, בוונטיליישן. וונטיליישן. פה אין כלום. פה אין כלום, אוקיי, הכל נקי. ממשיכים במצלמות האלה. ממשיכים להסתכל במצלמות, זה כל הסיפור, זה כל המשחק. פשוט להסתכל במצלמות, אופה, מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? מי צייר את זה? מי צייר את החר הזה? ממשיכים. ממשיכים לפה. הנה הוא בא. הנה הוא בא. הנה הוא בא. איזה מטרס. זה באמת מלחיץ. איזה להראותו הפחיד אותי, באמת. זה לא היה צפוי. עוד שהייתי נכנס מתחת לשולחן. כלב, 4 בבוקר. בוא לפה.
הנה, זה לא מפחיד. זה לא מפחיד. וואו, הרבה תקלות, הרבה תקלות זה שתיים, שתיים צריך לתקן. הנה הוא בא, הוא בא, הוא בא, הוא בא, עכשיו נפסלתי. ארבע בבוקר נפסלתי. ארבע בבוקר נפסלתי. ארבע בבוקר נפסלתי, אני אומר לך, הוא עכשיו פה ליד הדלת. אני צריך לקרוא לו שילך לשם. הנה הוא, מסתכל, כלב. לפה, תבוא, תבוא לפה, תבוא לפה. תבוא לפה. הנה הוא, הנה הוא בא, הנה, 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 הנה. מתחבא בזה, ראית? מתחבא בחרטות האלה. אחד בלילה, מאחד בלילה מתחיל כל הבלגן, אחד, שתיים מתחיל כל הבלגן, זה ניסיון מספר שלוש. ניסיון מספר שלוש, מה זה, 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 אני פה, מה קרה? מה קרה? צריך מהר ללחוץ על, לקרוא לו לפה. בלי העזרה שלכם אני עובר את זה, בלי העזרה שלכם אני עובר את זה, תסתכל, לילה מספר שלוש. לילה מספר שלוש. צריך לשמוע גם את הקולות של הוונטיליישן. פה אולי מישהו בא, צריך להסתכל על הכל, עוד פעם, אירור, אירור, עוד אירור, עוד אירור, עוד אירור, עוד אירור, מהר, מהר, שתיים בלילה, יאללה, נו, שיהיה כבר שש בבוקר, רבק. עוד שעתיים, עוד שלוש שעות, עוד ארבע שעות. הנה, הוא מסתובב פה איפשהו במעברים, הנה, הזבל. סגור את זה. קרא לו לפה. וצריך לשמוע גם את המעברים, גם את הזה, הוא בא מכל מיני כיוונים. מכל מיני כיוונים הוא בא. היי. מסתכלים, מסתכלים. מסתכלים במצלמות. בוא, תקרא לו לתשע. בואו מסתכלים. הכל בסדר, הכל נקי, בינתיים הכל נקי. שלוש בלילה, יאללה. במעברים, הנה, הנה שומע אותו. הקאמרה לא עובדת, או, אכלתי אותו. קאמרה. קאמרה, תתקן מהר את הקאמרה, תבוא, יש לא חשוב בינתיים. אני שומע אותו במעברים. זבל. אכלתי אותה. שלוש בלילה אכלתי אותה. עוד שלוש שעות אין מצב שאני אזיק. הנה הוא. היי. הנה הוא. עכשיו יפות. אין מצב שיחזיק ממד. או... אכלתי אותה. ארבע בבוקר. וואו, זה קשה, אני אנסה אחר כך אולי פעם בא לעשות את זה עוד פעם, זה קשה רצח, אם אני לא אסחוב עכשיו, אני לא יודע. זה יוצא סרטון מאוד ארוך. זה יוצא סרטון מאוד ארוך. גם עם כל החתיכות שאני אעשה, אני אחתוך את הסרטון למשל לכמה חתיכות, Hello. עדיין זה יוצא ארוך. ארבע בבוקר. בוא לפה, לך לשם, לך לשם רחוק, תרחק ממני, כסח אותך. פעם אחת הצליח להפחד אותי, זהו. הלו. הנה, הנה הוא בא, הנה הוא בא, אני רואה אותו, מצד שמאל. חמש בבוקר, נו. הלו. חמש בבוקר. חמש בבוקר, יאללה, שיהיה כבר שש, רבק, שיהיה שש, תן לי לעבור את זה, תן לי לעבור את הלילה מספר שלוש. שש בבוקר, נו, שש בבוקר, שש בבוקר, ושש בבוקר, זה עוד שנייה, מה אתה בא לפה? במעברים מסתכל דחוף. זה לא הגיוני שעכשיו הוא ירוג אותי. הלו. זה לא הגיוני שירוג אותי עכשיו, זה לא הגיוני, שש בבוקר, שש בבוקר, כבר נו, שש בבוקר, חמש, יאללה, כמה זמן, כמה, איפה השניות, איפה השניות? איפה השניות, איפה השניות שיש שש בבוקר, ונו? זהו, שש, שש. זהו, שש. הנה, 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 הנה. הנה הזבל, ראיתי אותו. שש בבוקר כבר. יאללה, שיהיה כבר שש בבוקר. נו, שש בבוקר. יופי. וואו.
התקף לב, אחי, התקף לב המשחק. המשחק הזה, התקף לב. זה רק פעם אחת אפשר לשחק במשחק הזה ביום, אני אומר לך. אי אפשר להתחגע עליו. זה מלחיץ. עכשיו מי משחק עם צ'יקה? וואו, חשבתי הוא לא יכול להפחית, אבל הקפיץ אותי רצח, הקפיץ לי את החיים, אני עוד שנייה נכנס לתוך, מתחת לשולחן, אני אומר לך. לילה מספר 4. מה הקטע של הזומבי הזה שכל פעם הורג אותי? מי זה הדבר הזה? מי זה היצור הזה שמסתובב כך? הנה, תראה, הוא חיסל את כולם כבר, מה איתו עכשיו? אני לא הולך לשם. סגור ו... הנה, עכשיו עוד פעם, מי זה הזומבי הזה שאוכל את כולם? אני לא מבין. זהו, עד לפה. לילה מספר 4 נעשה בהמשך, לא יודע, אולי מחר נראה לי, נראה לי מחר, כי עוד פעם משחק בזה, זה מלחיץ רצח, אני צריך קצת לתת ללב לנוח. נתראה בהמשך, ויאללה ביי.